שלום לך יוסף מטבריה עיר הקודש. שלום לך יוסף. שלום, שבת שלום לכבוד הרב. שבת שלום וברך. אני ראיתי בכמה סידורים מנהגים, ורציתי לשאול את הרב מה המנהג הנכון לגבי תפילת ראש חודש בשנה מעוברת להוסיף ולכפרת פשע. האם זה רק עד חודש אדר להמשיך? אני מציע לך לעיין בספר חודש בציון, יש מנהגים שונים, זה לא משנה. זה לא אסון אם אדם אמר או לא אמר. יש נוהגים לומר את זה כל השנה, כך נהגו חכמי הקבלה, כך נהגו בירושלים בזמנו, לקרוא את זה כל השנה, כולל עד ראש חודש אלול. ויש נהגו רק עד אדר שני בלבד, ואחר כך לא. אז יש מנהגים שונים, זה לא משנה. ועל זה לא ייפול דבר. לא יהיה נורא אם נאמר ולכפרת פשע, בפרט אחרי מה שעברנו ואנחנו עוברים במשך השנה הזאת, ועדיין האיומים מעל ישראל לא סערו, אלא להפך הם חלילה התגברו. אנחנו זקוקים להרבה הרבה ישועות והרבה הרבה תפילות. תודה רבה. תודה וישר כוח. אנחנו נפנה למאזינה.